האלוף במשקל כבד הוא הבריטי דייוויד היי, בן 29. הוא גבר אתמול בנירנברג שבגרמניה על הרוסי ניקולאי ולויב בנקודות. בהחלטת הרוב. דייוויד היי הופך להיות האלוף הבריטי הראשון במשקל כבד מאז לנוקס לואיס ב-2003. שלום לאלופת העולם באגרוף הגר פיינר. שלום, שלום. מה שלומך? בסדר גמור. בוא תהיי הערב הפרשנית שלנו לקרב הזה, צפית בו? כן. מה בדיוק קרה שם? איך זה התנהל כך שבסיכומו של דבר, באליפות העולם, הקרב מסתיים בכלל בנקודות ולא בנוקאוט? קודם כל זה מצער להפסיד תואר באליפות עולם, זה גם די נדיר, זה לא קורה הרבה. שאלוף גדול עם התואר מפסיד אותו, וכנראה שדייוויד היי עשה עבודה טובה והיה לו הרבה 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 סבלנות ונתן לוולויב להתעייף עד לסיבוב האחרון. יכול להיות שאם הוא היה מתחיל ללחוץ עליו קצת יותר מוקדם, בסיבובים המוקדמים יותר, יכול להיות שהוא גם היה נופל. תראי, דייוויד היי הוא לא גמד, הוא גובהו 1.90 מטר, אבל מולו עומד ולויב הזה, שגובהו 2.13 מטרים, הוא הר אדם. איך בכלל מתגברים על הדבר הענק הזה? תראי איזה מבנה ראש יש לו. כן, קודם כל צריך הרבה אומץ והרבה ביטחון, להאמין בעצמך שאתה יכול לעמוד באמת מול כל אחד. צריך טקטיקה מאוד מאוד נכונה, שזה להתקרב קרוב כל הזמן, כי המוטת ידיים, אתה יודע, היא שונה. ולויב הרבה יותר נוח לו קרב רחוק, ודייוויד היי צריך להתקרב כל פעם בשביל להקות, וזה גם הרבה יותר מסוכן. הוא, בגלל שהוא טיפה יותר קטן, ואולי גם טיפה יותר קל, הוא פשוט מאפשר לעצמו להיות זריז יותר, ולכן גם תוקפני יותר? בוודאי, זה גם הטקטיקה. הטקטיקה זה לגרום לוולויב לשחק את המשחק לפי דייוויד היי. שזה קצב מהיר, ולזוז הרבה, ולהיכנס פנימה, לצאת החוצה. המשחק של הטווחים פה הוא מאוד מאוד חשוב. ודאי. והוא חייב לגרום לוולויב להתעייף, שגם בטוח התעייף הרבה יותר ממנו, דווקא בגלל שהוא כל כך גדול. הגוף מתעייף הרבה יותר מהר. כשאת מסתכלת אגב על דייוויד היי, הוא אלוף עולם בסדר גודל של מוחמד עלי ושל מייק טייסון ושל איוונדר הוליפילד מהגוורדיה הזאת? אני חושב שיש לו דרך ארוכה להוכיח את עצמו. כמו מוחמד עלי, אני לא מאמינה שיהיה או היה ויהיו ספורטאים בכל ענף כמו. אני חושבת שהוא אתלט וספורטאי ענק. אז יש לו עוד הרבה מה להוכיח בשביל להגיע למעמדים האלה. את אלופת העולם במשקל זבוב. כן. שזה שני משקלות מתחת לכבד. את רואה את עצמך מתמודדת מול מישהי שהיא נאמר 20 סנטימטר או 23 סנטימטר גבוהה ממך ובריונית ומצליחה בכל זאת לתת פייט? זה כבר היה לי פה בארץ, דווקא בקרבות שעוד הייתי יחסית בהתחלה ולא היה לי מי להתחרות, רק מול כאלה שהן גם יותר טובות וגם 10 ו-15 קילו מעליי. זה לא קל. לא קל, בעיקר בהפרשים כאלה. אני שוקלת 51-2, להתמודד מול 65 ומעלה, זה גם, שוב, צריך הרבה אומץ והרבה ביטחון. בואי נשמע איך זה נשמע ממרומי 2 מטרים ו-13 סנטימטרים כשאתה מפסיד, הנה. Наверное, я был не готов к тому, чтобы столько бегать. Поэтому решающее значение сыграло то, что на бой был похож на величайший забег по легкой атлетике. Ничего с этим я поделать не могу. תשמעי, בסך הכל הוא די אופטימי בתור מי שהפסיד, גם את התואר, גם את הקרב. כן, תראה, אחרי זה יש הרבה תירוצים והרבה סיבות. בדרך כלל צריך לבוא כל כך מוכן שלא יהיו לך תירוצים וסיבות לאחרי זה. ואם הוא יודע שקרב זה 12 סיבובים, זה ריצה ארוכה, אתה יודע, אין פה איך להתבלבל. צריך להתכונן נכון. אגר, את לא רק אלופה, את גם פרשנית מצוינת. תודה רבה לך. תודה רבה. בהצלחה. תודה רבה. תשמעו את הסיפור.